הודעה, הרבנים הציעו מי שצריך לקנות חומרי בניין וכולו לקנות בחנות טמבור שליד רחובה השייכת ליאסי ססי אדם יקר וטוב, אבל לא קונים, אלו זה עומד לסגור. אז מי שצריך לקנות וזה אותו מחיר וזה לא תרחה, שיקנה שם. אור ברובה קוראים לך. מה? קוראים לחנות אור ברובה. אור ברובה? לא טמבור. אור ברובה. אור ברובה. האם מותר לתופף על השולחן בשבת? בזמן זמירות שבת וכן משעת התפילה כששרים וכו'. זה לא דבר טוב בגלל כמה סיבות שכל אחת מהן מספקת. א', האם בכלל מותר לתופף בשבת או זה אסור משום השמעת קול? השמעת קול זה לא רק לנגן, אלא זה כל השמעת קול, אפילו מחיית כפיים. לגבי לדפוק בדלת, היו דלתות עם כזה ידית ומשהו עגול ועושים טוק טוק, אפילו זה מחלוקת הפוסקים אם מותר. כיוון שכן, לא צריך לקות בשבת. אם דופקים בדלת, באצבע, זה בסדר. קל וחומר בזמירות, וקל וחומר אבי אביו של קל וחומר בתפילה. כי אולי יש בזה חילול שבת. אמנם יש דיונים בזה, אבל כמו שאמר, היה אומר רב אלישיב, זה לא אגונה. כלומר, אגונה צריך להתיר, אז מחפשים היתרים. אבל לתופף על השולחן, זה לא התרת אגונה. אז למה לחפש לזה היתרים? שתיים. אין לטיפוף משמעות, זה פעולה ריקה. כשאני אומר ברוך אתה השם, יש משמעות. יריבון ועולם, יש משמעות. כשאני עושה ככה או ככה, זה ריק, זה לא אומר כלום. אפילו תקיעת שופר, אומר הרמב״ם, זה לא אומר כלום. טוט, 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 טוט. אלא זה גזירת הכתוב. גזירת הכתוב מקיימים, אבל אין לזה משמעות אם לא היה גזירת הכתוב. וגם לדפוק על השולחן או לדפוק בידיים, אין לזה משמעות. דבר שלישי, כן? אם אני שופר שזה בא כדי לעורר את האדם לתשובה, ככה אומר הרמב״ם. ומה הקולות? כמו שהשופר מעורר את האדם לרגשות של תשובה, ומה כשאתה עושה ככה זה מעורר לי תשובה? שלוש, ארבע ו... זה לא מעורר לי תשובה. אבל זה לא שהשופר הוא בעצמו מעורר לי תשובה, אלא זה גזירת הכתוב. אז כשהוא מקיים את גזירת הכתוב,
הוא צריך לחשוב, או באמת, אני צריך לעשות תשובה. הרי יש הרבה מוזיקה בעולם, והרבה טופים בעולם, והרבה חצרוצרות, וזה דווקא מעורר לי תשובה. זה מעורר לי תשובה, כי אני רוצה להתעורר בתשובה. הייתה כשופר בעיר והעם לא יחרדו. דבר שלישי, בדורות הקודמים היו להם ידיים והיו להם שולחן ולא דפקו בזמירות ולא דפקו בתפילה. אנחנו יותר צדיקים מהם, אנחנו יותר חכמים מהם, שאנחנו צריכים להמציא את זה. אין בזה עבודת השם לדפוק שולחנות. לראות על האויב יש עבודת השם. לשיר זמירות זה גם עבודת השם. אם אדם חושב על המילים של הזמירות, אם לא, זה לא עבודת השם. זה סתם, כן. אתה אומר שלקרב רחוקים אפשר. זה שני דברים. לקרב רחוקים זה נושא אחר. פה בישיבה אנחנו לא רחוקים, אנחנו אנשים ירא שמיים. אז יש, אתמול הייתי בית כנסת בלילה, ויש אחד דופק, דופק, דופק. אמרו לי, תראה, הוא בעל תשובה. זה כל מה שהוא יודע, לדפוק. וזה מקרב אותו, מקרב אותו. בסדר, שידפוק. אבל אנחנו אנשים רציניים. אז מה זה מועיל לדפוק? והדורות הקדמונים לא ידעו שאפשר לדפוק. ולא דפקו. הקרים רחוקים, זה נושא אחר. גם המנגינה של בזמירות, אולי אין לה משמעות. אפשר לחשוב על המילים בלי לשיר. זה נכון. זה כמו המנגינה. הנה חינמי, הנה חינמי. אבל כתוב כבר ברמה, כמובן גם התפילה, על ידי שאני שר, זה עוזר לי לחשוב על המילים. או לא. או לא. כמו ששאל אותי ילד קטן, בן 10, מישהו כבר פעם שאל אותך במניין הזה ששרים כל קבלת שבת, מה פירוש 40 שנה עקוד בדור ואומרם פה ליבה בהם והם לא ידעו רחי, אשר נשבעתי באפים יבוא נוחתי? אמרתי לא. סימן שלא התפללו פעם אחת בחיים בכוונה, לא חשבו פעם אחת על המילים. המנגינה הסיטה אותם מן המילים. לכן גם זה לא בטוח. מה זה מלאו בתוך המחול? זה בית המקדש, זה לא המדרגה שלנו. זה לא... גם גדולי ישראל יכירו את הפסוק הזה. אז הוא שואל בספר הכוזרי, סוף פרק ב', מה אתה אומר על לנגן? לנגן, הלוויים, אנשי קודש, בבית המקדש, מקום קודש. הוא אומר לו, מלך הכוזר, אני לא מתרשם מזה. הזמרים והנגנים הם הפסולת של המין האנושי. מה אתה רוצה מאיתנו? הכל ירד, בגלל החורבן, עם ישראל ירד, התורה ירדה, וגם הזמירה ירדה. טוב, לא לשאול אותה שאלה עוד פעם. מה עם זה שאנחנו רואים שמודגש בספרי החסידות על החשיבות של ניגונים יחד עם חיית קו? עכשיו, אנחנו לא מדברים על ניגונים, זה שיעור אחר. עכשיו אנחנו מדברים על להקות. יחד עם חיית קו. כן, תראה. אמרתי, זה שנוי במחלוקת. יש אדמו"רים שעשו את זה. אבל, הלב אמרתי, זה לא הגונה שאתה צריך לקבל... חפש היתרים. הניתוח הפשוט של הפוסקים שאסור. אבל אם יש אדמו"רים שעשו את זה, ב', אנחנו לא אדמו"רים.
היה אדמור שהתפלל בכותל בכוונה גדולה, אנשים התפללו איתו. הוא מת, אחד התפלל במקומו בכוונה גדולה, כולם עזבו. למה? ראו שזה הצגה. אדמור זה לא היה הצגה, ככה זה היה בוקע מתוכו. אם כן, דבר רביעי, אין בזה עבודת השם. אתה נותן צדקה, עובד את השם. מתפלל, עובד את השם. מנגן בית המקדש, עבודת השם. אם כי יש מחלוקת, האם עיקר בכלי או עיקר בשיר. מה משרת את מה? אבל זה בית המקדש. אולי אנחנו נלך יחפים בתפילה כמו בית המקדש? אולי נשחט בשבת כמו בית המקדש? פה זה לא בית המקדש. אם כן, זה אין בזה עבודת השם. אלא יש בזה מה? הנעת עצמו. ידוע. אומר הרב קוק, כל מקום שאדם מכניס במקום עבודת השם חוויית עצמו, זה השפעה נוצרית. זה המצאה של הנוצרים, זה המצאה של עובדי עבודה זרה. הנצרות היא עבודה זרה מבפנים ואמונת הייחוד מבחוץ. הם יכניסו עבודה זרה בפנים מהחוויה. עבודה זרה זה חוויה. חוויה לרקוד, חוויה לקפוץ, חוויה להרוג מישהו, חוויה להריות, מלא, מלא מלא חוויות. הנצרות זה חוויות, אבל זה כזה מוסתר וכו'. לא צריך חוויות, צריך לעבוד את השם. אדם מחפש חוויות שיטייל בחרמון כל יום. אבל התפילה זה עבודת השם. זמירות שבת זה משהו... זה לא רק עבודת השם, זה היה שמחה רגילה כזה, לא... שמחה רגילה. סוגיית השמחה, מסכת שבת דף למד. שיבחתי אנוכי את השמחה. אבל כתוב לי שמחה מה זה עושה? שטויות. לא קשיא, אף פעם לא קשיא. שמחה של מצווה, שמחה שינה של מצווה. שמחה של מצווה, שיבחתי. שמחה של המצווה, מה זה? רש"י, שמחה של מצווה, אני שמח שאני עושה מצווה. זה שמחה של מצווה. אבל מי שדופק על השולחן, הוא דופק כי הוא שמח שהוא עושה מצווה? על זה אומרים בשוק מחנה יהודה. אתה עובד עליי? אתה עובד עליי? איזה שמחה שמצווה יש בזה? זה סתם משמח, בבקשה תשמח. זה צריך להיזהר מאוד מחדירת החוויה. יש מאמר של הרב, שכחתי, ליכטנשטיין. סולובייצ'יק? לא, הרב ליכטנשטיין, תלמיד של הרב סולובייצ'יק. רוחניות. הוא אומר, יש הבדל גדול בין רוחניות ורוחניות. רוחניות זה דבר אמיתי. כל דבר רוחניות, ביקור חולים, זה רוחניות. ללכת לצבא, זה רוחניות. ברכת המזון, זה רוחניות. אבל אדם מחפש רוחניות, בהעברה נלרה. רוחניות זה חוויה, רוחניות. זה אוויר ריק. מה זה חוויה? אדם מתפלל, הוא צריך להתאמץ לחשוב על המילים. זה לא קל, זה לא פשוט, לא מצליחים, אבל כמה שיכול. נימוק חמישי, לא להפריע לאחרים. אם יש בית כנסת שכולם דופקים על השולחן, מנהג המקום, אתה לא יכול לדפוק כמו כולם, אבל אם רובם לא דופקים, אחד הוא דופק, זה מפריע להתפלל, הדבר הזה. אתה לא לבד על פני כדור הארץ. אז אתה רואה שבית הכנסת הזה לא דופקים, או בישיבה הזאת לא דופקים, ורמים לא דופקים. אז למה אתה מפריע לאחרים? בכל לא. לכן, זה לא... הקדוש ברוך הוא לא יגיד כלום אם יפסיקו לדפוק על השולחן.
לא ראיתי שהרב צודה דופק על השולחן. לא ראיתי, הרב קוק לא ראיתי, אבל לא סיפרו שהוא דפק על השולחן. גדולי ישראל לא דופקים על השולחן. אצל החסידים יש מנהגים מיוחדים. לא רק בזה, אלא בדברים אחרים. אבל גם בזה דנו. אמרו, האדמור הוא מעל העולם. הוא הוראת שעה. יכול להיות. אבל זה לא אומר שכל החסידים הם כאלה. היה אדמור שהתפלל בבכי, בצעקות, מוראות. חסיד אחד זה מצא חן בעיניו, התפלל בבכי צעקות. ניגש אליו האדמור, מישש לו במעיל, אמר כמה זה עלה? הוא אמר 30 רובל. זה לא כל כך הרבה, אז מה אתה בוכה? כלומר, אתה מוכן לעזוב הצגות ולחכות אותי? אז יש אדמור, זה עולמות אחרים, וגם אז יש מחלוקות. יש אדמור ב... שכחתי, בית וגן קצת למעלה. אבשינות. אגדת פסח, למחרת בבוקר. כי צריך הכנות. אז אנשים אומרים, זה חטא, ואחרים צועקים אחריהם. אתה ככה מדבר על אדמור שלנו, ואלה צועקים בחזרה. הולכים לצעקות. אבל אנחנו לא דנים על האדמור, הוראת שעה, אנחנו יודעים. המתנגדים היו נגד זה. זה כתוב במשהו, מחברות של הרב קוק, איך קוראים לזה? לא שמונה קבצים. פנקסים. פסקה ראשונה בפנקס ראשון ראשון. הרבנים המתנגדים עשו חשבון של הכלל. ולכלל זה לא בריא שאני אעשה דברים חריגים. האדמורים אמרו, זה הנשמות, זה לא הכלל. וזה שאני עושה הדברים האלה, זה מרים את הכלל. בסדר, מחלוקת. כן? מה המקור להוראת שעה? מה המקור להוראת שעה? המקור ההלכתי להוראת שעה. מה המקור ההלכתי להוראת שעה? כן, אני חושב שהרב ציין, כל מיני הנהגות שהן לא כל כך הסתכלו עם ההלכה. מקור הלכתי להוראת שעה, או מלך, או נביא, או סנהדרין. עכשיו, אין סנהדרין, האדמור הוא כמו סנהדרין קטן של אותו מקום. אבל בי שרבי חיים מוולוז'ין חולק על זה בכל תוקף, בנפש החיים שער ג', לפני מתן תורה, הוראת שעה. משה רבין התחתן עם דודתו וכן הלאה, אבל אחרי מתן תורה אין הוראת שעה, רק כמובן סנהדרין וזה בסדר, אין, אי אפשר הוראת שעה, הלכה זה הלכה ולא על פי חשבונות עליונים. טוב, סיימנו עם הנושא לדפוק בשבת על השולחן. אדמור מיאנשינוב אומר שאתה אמר לו להחיד על דורייתא. כל הגולות שלו זה דברי רבנן. והסדר אפשר לעשות בבוקר? עיקר הסדר הוא עושה בלה. עיקר הסדר הוא עושה בלה. טוב, אנחנו לא מתווכחים עם אדמור מיאנשינוב. רק אנחנו לא חסידי מיאנשינוב, אנחנו לא... הלוואי נקיים את ההלכה ולא... גם זמירות שבת זה לחשוב על המילים, זה לא סתם חוויות. יא ריבון עולם ועול מאיה ויזמרו לך, ויזמרו, שמעתי שיר אמריקאי, ויזמרו לך I sing for you, ויזמרו לך, כדי לזכור ששרים לקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר באמצע, I sing for you. בסדר. כיצד להתייחס לבונים החופשים שאומרים שהם רוצים לכבוש את כל העולם ומשתלטים על כל המערכות דרך אילומינטי? לא יודע מה זה אילומינטי?
תרגום, זה מילה לטינית שאומרת נאורים, נאורים. תשובה, שטויות במיץ. קונספירציה. יש אנשים רואים קונספירציות. עם ה... איך קורה המחלה הזאת? קורונה? מצאו נגד זה 265 קונספירציות. אבל בינתיים אנשים מתו, מיליונים, זה בסדר. זה קונספירציה, אין קורונה, זה למכור תרופות, זה לזה, כשאנשים רואים בכל מקום קונספירציה. בונים חופשיים, זה ארגון חילוני שרוצה אחווה, צדקה ואמת. על זה הם לוחמים. זה ארגון סודי, לא כל איך, הם לא מפרסמים מה הם עושים. מי שרוצה להיות שייך, משלם איזה דמי חברות, והוא שייך, וזה מה שמעניין אותם. ויש שם יהודים, יש שם גויים, יש שם כל מיני. זה ארגון, יש להם סמל, אז מה יש להם סמל? ובני עקיבא אין להם סמל, וזה לא, זה קונספירציה בני עקיבא. זה כן, אבל לא, לא נושא. זה לא, זה שטויות במיץ. גם, כיוון שגם היהודים הם קונספירציה, כידוע, ספר שלם, פרוטוקול זקני ציון. איך רוצים להשתלט על כל העולם דרך הכסף היהודי? גם היטלר טען את זה. מלחמת העולם הראשונה, זה היהודים גרמו על ידי הכסף שלהם וכיוונו את ראשי הממשלות למלחמה. ואני בא להציל את העולם מן היהודים ומהמלחמות. הכל בנים, היהודים אין קונספירציה, הבונים אין קונספירציה, לכן יש אפילו שטוענים שיש friend masonic jewish conspiration. זה בונים חופשים עם יהודים, זה יחד. הבנתם? אני מקווה שלא, אבל קיצור, זה שטויות במיץ. יש בפנים, לא יודע מי, אמרו לי יש גם רבנים שם, רבנים נורמליים, רגילים, בסדר. אני לא צריך ארגון בשביל לקדם אחווה, צדקה ואמת. יש לי קונספירציה פרטית שמי שרוצה יכול להתקבל, זה נקרא מסילת ישרית קונספיריישן, מסילת ישרים, אני לא צריך את הארגון שלהם. מה גורם לאנשים לחשוב שיש ארגון כזה שרוצה להשתלט על כל העולם? מאיזה מקום זה מגיע אצלנו? זה הפחד. בעולם יש בעיות. כידוע. היו, יש ויהיו. זה מחריד את האנשים. אז מה נעשה, מה נעשה? מי אשם בזה? כדי לדעת מה נעשה, צריך לדעת מי אשם. אז תמיד מחפשים אשמים, מחפשים יהודים אשמים. אנחנו האשמים הקבועים של כל דבר. סיני, היכה סיני אחר, השאיר אותו בזוב דמו, שאל למה הוא עשה לך את זה? בגלל היהודים. אבל אין פה יהודים, לכן צריך למצוא אשם מקומי. אז אדם תמיד מחפש אשמים. למשל, אדם נשוי, אשתו אשמה בכל. לא, לא בכל הזוגות, 83%. הוא מאשים את אשתו. זה דבר ידוע, זה דבר ידוע. גם אם לפעמים בחודש יש זמנים שהיא מותרת אסורה, אם היא אסורה, היא אשמה. מה היא אשמה? התורה? לא, היא אשמה. לכן הוא מאשים בכל דבר את אשתו. התינוק בוכה, היא אשמה. הילד לא מתנהג יפה, אשמה. הוא משדר אשמה, והוא זך וטהור, כי הוא צריך למצוא הסבר.
אז יש נטייה לאדם להאשים. כשהיה קורונה, היו, לא זוכר כמה, 123 אשמים, האשמות. הוא אשם, הוא אשם. האדמור, ניצנץ, יש עוד מילה. קסנץ קלוזנבורג אמר, בבקשה, אל תאשים אף אחד, תאשים את עצמך ותעשה תשובה. זה נטייה, צריך למצוא אשמים. אז זה הקונספירציה של אשמים. נוסף לך, אדם, במקום לשבור את הראש ולפתור בעיות ברצינות, יש לו מנטליות מגית, כוונה טריקים. זה טריקים לפתור כל דבר. לפחות פעם בחור ישר אמר לי, אני לא רוצה לשמור תורה ומצוות, זה בסה. יש לך טריק להגיע לעולם הבא. לפחות בחור ישר, פתוח, הוא רוצה להגיע לעולם הבא, לא רוצה להגיע למצוות. האם יש טריק? אם אתה הולך לקבר של הרב הזה בארץ, מגיע לעולם הבא. ובקבר של הרב הזה, אין לך מחלות. בקבר של הרב הזה, לא יודע מה, אתה מתחתן תוך שבועיים, וכו' וכו'. זה נקרא מנטליות מגית, או במילים פשוטות, השכל נפל לו בגרביים. אבל מה נעשה? אז לפני כמה מאות שנים, הייתה במערב המהפכה הביקורתית. אל תקבל שום דבר בלי הוכחות. מאז הדבר השתפר, אבל עדיין בעייתי. עדיין. אנשים מקבלים דברים בלי הוכחות. יש לך איזה ספר שמלמד איך לקבל דברים בלי הוכחות? כן, תלמוד בבלי. כל חכם שומר שם משהו, מרוקנים עליו מחסניות. תוכיח אפילו תנאים על המוראים. המוראים על תנאים. כמובן, בכבוד, בחרדת, מנה נמילה, מנה, מי, לא מנה, מניין לכבוד הרב הזה, מהפסוק הזה, לא נכון, לא מקבלים שום דבר בלי הוכחות, גם הראשונים מקשים על הגמרא, איך אתה מעיז, בתוספות מקשה על רש"י, לא, באמת, ככה מדבר סבא שלך, איזה התנהגות זאת, הכל מלא קושיות, וכשיש סתירה ברמב״ם, איזה תענוג ללומדים. אז אנחנו אנשים ביקורתיים, אבל גם בעם ישראל יש אנשים מאמינים בשטויות. היה אחד, אדמור, 3 מיליון חסידים. שמעתם על זה? שבתאי צבי. הצליח לרמות 3 מיליון אנשים, כשהוא המשיח. איך הוא הצליח את זה? אנשים תמימים. והיה רב אחד שהצליח לשכנע אברכיות לנעוף איתו. ולא יודע כמה, נעפו איתו. אבל זה, אני לא מבין את זה. איך הוא הצליח לשכנע אותם? אני לא רוצה לדעת איך גם. וזה טירוף. טוב, אבל באמת, רב חשוב, הכל. רב חשוב, קדוש, הכל. אבל אם הוא אומר דבר מוזר, כזה, אז תשאל לי רב אחר, לא יודע מה. אם רב אומר לך, תברך על זה מזונות, המוציא, לא המוציא, מה אדמה, בסדר, טוב, נו, מחלוקת, כזה. אבל הוא אומר דבר כזה, כשהדבר הזה קרה, וזה התפוצץ בכל הארץ, הרב סביטאו אמר, הספר שלך, מלחמה נגד אמונות תפילות, שנקרא נר ראשון לילה, להצפיס כמה אלפים ולמכור במחיר עלות. זה ספר נגד אמונות תפילות? אז זה אמונות תפילות, וזה הבונים החופשיים, וכולו, ודאי זה יצבן את הנוצרים, כי לא הייתה להם הגדרה נוצרית, וזה מלא, והאשמות, וכל זה. אז זהו. לכן, הבונים החופשיים, עזוב אותם, הם לא עשו שום דבר רע, לא יודע אם הם עשו דבר טוב, מפיצים רעיונות יפים, נו, זה תמיד טוב, וכולו. אז יש להם סמל,
יש להם סמל סודי, אם אכפת לי. יש להם היררכיה שם. הראשון, השני, השלישי, תתתתת. אז מה? ראיתי מקום שיש ראש ישיבה, רם, חץ רם, עברי חשוב, ומעל הכל נשיא. אז מה? אז מה? אז מה אם יש איזו היררכיה? זה אומר שזה קונספירציה להשתלט על העולם? אסור שיירח. גם בצהל ראיתי שיש כזה דבר. זה לא קונספירציה. לא יודע מה, אנשים. אני יודע. כי יש רב אחד, שכחתי שמו. אמרו לי, הוא מדבר מהבוקר עד הערב על זה. לכן זה הגיע אליי. מהבוקר עד הערב מדבר על זה. אמרתי, יש רב אחד, אומר, מי שטוען שכדור הארץ עגול, הוא כופר ואפיקורוס. כדור הארץ שטוח. הזכרתי את זה, ישב על ידי, שכחתי, דביר זיאדה, אומר לו, נכון. לא שיעור אחד, 58 שיעורים ביוטיוב. פתחת זה, זה כבר 59. 59 שיעורים להוכיח שכדור הארץ שטוח. ומי שלא מאמין בזה, הוא כופר ואפיקורוס וכל זה. אתה לא היית על שפת הים, אתה לא רואה את הספינה נעלמת, עולה. בשביל זה אני לא צריך ללמוד מדעים שנים, נבין שזה עגול. לא, תראה פה, שטוח, כן, באמת שטוח. לא כל כך שטוח, אבל זה כפירה. זה כפירה. אני יודע מה אנשים, כדור הארץ שטוח. אז יש גם Flat Earth Society, ארגון עולמי, כדור הארץ שטוח. אבל צילמו מלוויינים. פוטומונטאז', טוב, אין לי מי לדבר. אבל השמש שוקעת, בוודאי. כדור שטוח, כדור, השמש שוקעת, עולה פה. מה הבעיה? הבנתם? אני מקווה שלא. טוב. לכן, צריך להיות ביקורתי, ואומר הרמב״ם באגרות, או שדברים שראית, דברים שראית, אני רואה פה סטנדר, אולי זה בחלום, עזוב, רואה פה סטנדר. או שאתה מוכיח את זה, מוכחות חזקות מאוד, כמו משפט פיתגורס, הריבוע של זה, הריבוע של זה, הריבוע של זה, או הנביאים אמרו לך, גם הנביאים, זה דבר בטוח ומוחלט. זהו, כל השאר, אומר רמב״ם, נזרוק. עד כאן היום בעזרת השם.